את משפחות החטופים, היום בסימן החיילים שבשבי חמאס. אלה שעל פי כל העסקאות המסתמנות, אם בכלל יצאו אל הפועל, ישוחררו אחרונים, מי יודע מתי, ואיש כמעט ולא מדבר עליהם. אני יודעת שאתה גיבור, ואתה שורד, ואני אוספת את עצמי כל בוקר מחדש, לקום ולהילחם עליך. הצועדים יצאו ביום רביעי מחניון המסיבה ברעים לכיוון ירושלים. את היום החלו מבית שמש, שם לנו, עד שער הגיא. תמיר שלי, ילד רגיש, ערכי, קסום שכמותך. חרדה לשלומך, חרדה לנפשך, מתפללת לנס שיחזיר אותך הביתה. 147 ימים בשבי חמאס, בעינויים, בלי אור יום, בלי תרופות. כל דקה שעוברת היא לרעתם של הילדים, הנשים, הגברים, החיילות והחיילים. מתן שלי, אני מתפללת כל כולי שתעצומות הנפש שלך מחזיקות אותך שם בחיים, במנהרה, בחושך, בקור, ברעב ובגיהנום בלתי נסבל. יש לנו קשר קרוב עם הרבה מהמשפחות. השר בני גנץ, חבר קבינט המלחמה, הגיע לתמוך עם חבר מפלגתו, השר חילי טרופר, בין חברי הממשלה היחידים שמביעים תמיכה פומבית שכזו. עם ישראל כולו מאוחד, חזק ואיתן, במסע לניצחון הצבאי, החזרת חטופינו והבטחת עתידנו. הבוקר הצטרפתי ביחד עם השר חילי טרופר למסע אלונקות שערכו משפחות החטופים. אנחנו לא עוצרים במסע עד שנביא אותם הביתה. ובעוד זה קורה, הם משוחררו, ככל הידוע ללא תמורה, כמה עשרות פלסטינים ממעצר מנהלי, חלקם מחבלים. בשב"ס טענו, הם היו אמורים להשתחרר בקרוב, יש מצוקת מקום. השר הממונה, איתמר בן גביר טען, אלה הקלות לקראת הרמדאן בהנחיית השבק. שר החוץ המצרי הביע היום תקווה שאפשר להגיע לעסקת חטופים לפני רמדאן בעוד 10 ימים. We are hopeful that we can arrive at the cessation, the exchange of detainees and hostages. I think everybody recognizes the that there, we have a time limit that everybody has recognized the importance that we are successful in this before the beginning of Ramadan. אל הצועדים היום הצטרפו גם ארגון צו 9, רובם אנשי ימין שחוסמים מדי שבוע את המסעיות לעזה. כל החטופים, לשחרר אותם כמה שיותר מהר. המעט שאנחנו כאזרחים יכולים לעשות זה לעצור את הסיוע שמגיע ישירות לחמאס ולפעול בכל הכוח בהקשר הזה. מחר תסתיים העצרת בכיכר פריז בירושלים בזעקה ובדרישה לשחרור החטופים מיד. בני המשפחות של הישראלים שהופקרו ונחטפו כבר כמעט 5 חודשים בשבי מבקשים מהציבור להגיע ולתמוך.